היי, שלום ילדים, מה שלומכם? אני קוגומלו, מאסטר הקפוארה של ישראל. אני הולך ללמד אתכם היום כמה תרגילים. תרגיל ראשון, את ההוגה ג'וגה בוגה מוגה. מה אתם צוחקים? מה אתם לא מכירים את התרגיל הוגה ג'וגה לוגה בוגה? אז אנחנו מתחילים. קופיקו, איזה כיף שבאת. לא קופיקו, ומתחילים. קופיקו, אז אוקיי, בואו נתחיל. מה לא ברור, אני קוגומלו ואני עושה קפוארה. עכשיו הצ'ישי וואטה. הבנתי, אתה עושה לנו תעלול. כן, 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 תן כיף. למה להגיף? למה אתה כדאי? מאוחר מדי. ימבלו. יאה! איזה כיף שיש לי חבר מצחיק כמוך. קופיקו, אתה יודע מה? מה? אם כבר קפצת לביקור? כן. אולי נעשה תרגיל קפוארה ביחד? נו, קדימה, אני זורם. מה צריך לעשות? בוא נגיד מתחילים ביחד. רק להגיד מתחילים? מתחילים! ככה. יפה. קפוארה לומדים מהמאסטר! בואו נשחק קפוארה ונלמד תרגילים. בואו נתאמן קפוארה, גם אתם יכולים. אז פיתחו את המסך כי אנחנו מתחילים. היום אנחנו נלמד לשחק קפוארה ביחד. ואיזה כיף שהגיע אליי חבר שאני יכול לעשות איתו תרגילים ביחד. קופיקו, בוא לפה. היום אנחנו נלמד לעשות תרגילים ביחד. כן. בקפוארה יש התקפות והגנות. נלמד את ההתקפה עם היד. קוראים לזה גלו פאנץ', אתה זוכר? זוכר, תזכיר לי. זה הולך ככה. גלו פאנץ'. גלו פאנץ'. גלו פאנץ'. גלו פאנץ'. גלו פאנץ'. קופיקו, תתרכז. מרוכז, מרוכז. בסדר. ויש לנו גם הגנה. ההגנה הזאת זה הגנה שנקראת קוקוריה, כמו צפרדע. זוכר? ברור! תזכיר לי. שים את זה ככה. כן? צפרדע. קלה קלות. 3-4 ו... צפרדע. צפרדע. קדימה. קופיקו, מה אתה? אני צפרדע משוגעת. קופיקו, זה דימוי, כאילו, כמו צפרדע. אני ידעתי את זה, מה, בסדר? טוב, בוא נתקדם, נעשה התקפה והגנה ממש ביחד. אוקיי. אז כשאני אומר להתחיל, אתה צריך לעשות את התרגיל של גלו פאנץ'. קדימה. שלוש... קופיקו, רק שאני אגיד להתחיל. קופיקו, תתרכז. אני מרוקד, מרוקד. 3-4 ו... למה אתה לא עושה? לא אמרת להתחיל. להתחיל! גלו פאנץ', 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 גלו פאנץ'. חרפנת לגמרי. חמוד אותה. תודה. בוא נעשה את זה הפוך. כן. אתה עושה צפרדע. אוקיי. זה יהיה לך קל, אל תדאג. 3-4 ו... צפרדע. מעולה. צפרדע. ו... צפרדע. טוב. צפרדע. קופיקו, מה אתה עושה? אני צפרדע מאוהבת. קופיקו, אחרי שלמדנו, בואו נתרגל את זה. קדימה. תצטרפו אלינו גם. אנחנו עושים גלו פאנץ' התקפה וצפרדע הגנה. אתה מתחיל. גלו פאנץ'. צפרדע. גלו פאנץ'. צפרדע. עכשיו אתה. גלו פאנץ'. גלו. צפרדע. כל הכבוד, קופיקו, יש. היי, קוגומלו, תן כיף. למה להעדיף? למה אתה כדאי? מאוחר מדי. אוי, קופיקו, איזה כיף שפגשתי חבר מצחיק כמוך. ואיזה כיף שפגשתי חבר כמוך. כיף להיות ביחד, כי ככה חברים. לומדים אחד מהשני וגם עושים חיים. כיף להיות ביחד, כי ככה זה נחמד.
כשיש חברים אתה אף פעם לא לבד. היי, קוגומלו, תלמד אותי את הקפוארה הזאת שלך, אה? אה, קופיקו, אין בעיה. תשמע, קודם כל עומדים בפיסוק, ועכשיו קפיצה לצד אחד, לצד שני. אוקיי. עכשיו הגנה. הגנה? ככה מתכופפים, אתה רואה? ועכשיו בעיטה, ועוד בעיטה, ועוד בעיטה, ועוד בעיטה, ביחד, כי ככה חברים לומדים אחד מהשני וגם עושים חיים. כיף להיות ביחד, כי ככה זה נחמד, כשיש חברים אתה אף פעם לא לבד. קופיקו, מה? ועכשיו אתה תלמד אותי איך אתה עושה את כל התעלולים והשיגועים האלה שלך. בכיף, יש לי המון שיגועים. בוא אחריי. אתה מתגנב בשקט בשקט למרפסת של שושנה. נו נו. ואז שופך עליה מים. כיף להיות ביחד, כי ככה חברים לומדים אחד מהשני וגם עושים חיים. כיף להיות ביחד, כי ככה זה נחמד, כשיש חברים. וואו, קופיקו, איזה כיף היה לשחק כפוארה ביחד. נכון, והכי כיף זה שאני עכשיו למדתי גם הגנות, ואני יכול להגן על עצמי מפני שושנה, צפרדע. גדול. זה נכון, אפשר להתאמן וללמוד תנועות של כפוארה לבד. נכון. הכי כיף לשחק כפוארה ב... יחד. ביחד. אז זהו, קופיקו, הגענו לסוף השיעור. נכון. אל תדאגו ילדים, אנחנו ניפגש בפרק הבא. נכון. תנועת כפוארה חדשה. ביי, שישי, וואו. ביי, ביי. בואו נזכר מה למדנו ונתרגל. קוגומליו! טוב. כיף, כיף, פתוח, סגור. אז היום למדנו ביחד עם קופיקו איך עושים התקפות והגנות, אבל הכי חשוב, למדנו לעשות את זה ביחד. אז בואו ננסה את זה. אתה עושה גלופנץ' ואני עושה צפרדע. גלופנץ'. צפרדע. גלופנץ'. צפרדע. ועכשיו אני אעשה גלופנץ' ואתה צפרדע. שלוש, ארבע ו... גלופנץ'. גלופנץ'. טוב. אז חשוב מאוד שתתרגלו, כמו שעשיתי עם קופיקו וכמו שעשיתי עם קוגומליו, תתרגלו בבית, אבל הכי חשוב זה לעשות את זה ב... יחד. כל הכבוד, אז ביי, שישי וואווה. שישי וואווה. קפוארה לומדים מהמאסטר. בואו נשחק קפוארה ונלמד תרגילים. בואו נתאמן קפוארה, גם אתם יכולים. אז כולם על הרגליים, כי עוד רגע מתחילים. הצטרפו, חברים שלי פיתחו את המסע, כי בכל פרק נלמד תרגיל חדש לא מסובך. איך עומדים על הידיים, בועטים עם בלי ליבול, איך קופצים אל השמיים עם גלגול גדול. בואו נשחק קפוארה ונלמד תרגילים. בואו נתאמן קפוארה, גם אתם יכולים. אז פיתחו את המסך, כי אנחנו מתחילים.